היי נשים יקרות, רציתי להזמין אתכם לסדנה שלי של התמודדות עם כאב. אנחנו כרגע בין המיצרים וזה הזמן שקורה לנו ממש לעשות עבודה עמוקה עם הכאב שלנו, ואני רוצה לתת לכם כלים מהטיפול התורני, מחדר הטיפולים שלי, כלים שממש עוזרים לעבוד עם כאבים שנשלחים לנו מאבינו שבשמיים מתוך גודל אהבתו, אבל לא תמיד אנחנו מרגישים שזה מאהבתו. אז הכלים האלה יעזרו לכם ממש לרפא את עצמכם ולדעת איך לחיות עם כאב בצורה נכונה, כי בעצם כל אחד מאיתנו חווה כאב, ואם אנחנו נדע איך באמת לעבוד איתו, אז החיים שלנו יהיו ממש אחרים לגמרי. אם לא נפחד מכאב, אם לא נדחיק את הכאב, אז נוכל לחיות חיים שהם ממש בחינה של גן עדן עלי אדמות. כי בשכל האלוקי, כשאנחנו מתחברים לאמת האלוקית, בכל כאב תמון עונג. והעבודה שאני אדריך אתכן תעזור לכן למצוא את העונג שתמון בתוך הכאב, את החסד, את אהבת השם שתמונה. אז אתם מוזמנות להצטרף איתי למסע שבו נפליג לתוך אוקיינוס עמוק של עצות מתוך התורה שיעזרו לכן להרגיש אחרת. נתראה שם, ביי!